מחקר חדש קובע כי נשים נמשכות יותר לגברים קרחים. למה? יצאנו לבדוק. מנתוני בנק הזרע לשנת 2016 ניתן לראות כי עלה הביקוש לזרע מגברים קרחים. כן, כן, שמעתם נכון. תראה מי סמלי המין שלנו בארץ. אסי כהן, עדי עזרה, גיל חובב, כולם קרחים. יש סיבה אבולוציונית מאוד ברורה לנושא הזה. גבר קרח נראה כמו זין. החלטנו לבדוק את דבריו של הפרופסור. לקחנו תמונה של דרוק ואת השקופית הזו, וכשאיחדנו ביניהן, גילינו התאמה מטורפת של 97%. איציק זוהר, אייל גולן, מאיר אדוני. ככל הנראה, עוד 60 עד כ-70 שנה, אומרים שהאדם המודרני יגדל אורלה עד לכאן, לגובה הזה, וייצור מראה טוטלי של גולף כזה, של בזוקה ג'ו. אז בזמן שאתם טועים אם להיות קרח זה סקסי או לא, אני הולך לספר שלי לעשות קצוות.